אלה מקסימים, אם יש לך בגיל שנתיים. מסגרת תוכנית שנקראת עוצמת ההתנדבות, שזו תוכנית שבאה לאפשר לאנשים עם צרכים מיוחדים גם ליהנות מחוויית ההתנדבות. חלמתי לפתוח כזה דבר, חנות קהילתית יד שנייה. מביאים לנו המון המון בגדים, יש לנו מחולה שעומדת לרשותנו בלבד, ואנחנו פעם בשבוע מרוקנים אותה וממיינים ומסדרים. מבחינת הכמויות של הבגדים שאנחנו מקבלים כמויות של בגדים, לפעמים אפילו עם אטיקטים. מה שטוב ויכול להיכנס לחנות, נכנס לחנות, ומה שלא, אנחנו מוכרים לפי משקל, כל ההכנסות קודש למשפחות נזקקות באמצעות אגף הרווחה. יש לנו 5 מתנדבים שהם עם צרכים מיוחדים בחנות, ועוד כ-10 מתנדבים ממערך ההתנדבות הרגיל. אני נהנית קודם כל לבוא בבוקר, לראות את החיוכים של כולם, לראות את האנשים, לראות את השמחה של אנשים שקונים ונהנים מהקנייה. הרגשה של נתינה, הרגשה של סיפוק, הרגשה של, של שמחה, של עוד חברותה של אנשים. אנשים יכולים להתנדב וצריכים להתנדב, ואני חושבת שזה תורם המון גם לקהילה, כי אנחנו מתנדבים למען הקהילה וגם לנו. התנדבים שלנו גם עברו הכשרה, קבענו נהלים לחנות, בחרנו את השם, בוטיק הילה. עכשיו אנחנו מיישמים את זה, אנחנו 3 חודשים פה, יש לנו הכנסות יפות. כל יום שני יש לי מספיק זמן, אז אני באה פה לחנות היד שנייה שלכם, ופשוט חנות מקסימה ולא יקרה, ואני נהנית להסתובב פה, ואני מוצאת באמת הרבה דברים. היום אני הוצאתי מעיל לנכדה שלי. זה רק ההתחלה, ונראה. יש אנשים שנורא אוהבים יד שנייה ווינטג', זה נראה טרנד כזה עכשיו, אז הם מגיעים וקונים. ויש לנו גם את אנשים שבאים מטעם העובדות הסוציאליות של הרווחה, והם מקבלים חינם פעם בחודש 10 פריטים. וחוץ מזה שאנחנו מחפשים עוד מתנדבים, ואם היו עוד מתנדבים, היינו פותחים עוד כמה ימים, ואז זה באמת, אז היו נהנים הרבה יותר אנשים.